תודה רבה, גל פרין, תודה. שלום, וואטן אל-קאסם. בוקר טוב. וחן וייסמן. בוקר מעולה. ואתם פותחים את מה שנקרא הקופיקס של העולם הערבי, נכון? פחות או יותר. של החברה הערבית. של החברה הערבית. בנצרת כל דבר ב5 שקלים, כולל חומוס ב5 שקלים, נכון? חומוס, מה עוד יהיה לאכול? טבולה, סלטים, מאפים, קפה ערבי אסלי, אספרסו, גלידות שפרעם. ולמה ההבדל הזה? למה? לא, 5 שקלים זה 5 שקלים בערבית או בעברית. למה צריך להפריד? לא, ההבדל שאנחנו מוסיפים לסל המוצרים... אני מבינה, אבל למה האוכלוסייה היהודית או ביישובים יהודיים לא? יהיה. כן, אל תבוא, יהיה לך. גם ביפו, גם... אוקיי. אתם הכרתם באוניברסיטה, נכון? כן. אנחנו הכרנו במסגרת הפעילות שלנו באגודת הסטודנטים. וואטן היה סגן יושב ראש אגודת הסטודנטים באוניברסיטת חיפה. היינו אויבים פוליטיים. אויבים פוליטיים. אוקיי. עכשיו, אתם פותחים את זה בתקופה שאנחנו ככה שומעים קולות שקופיקס לא ממש מסתדרים, העלו את זה ל6 שקלים, אנחנו פתאום שהתחילו לפרסם הרבה יותר מפעם. אתם לא חוששים שהדבר הזה ב5 שקלים הוא אין לו התכנות כלכלית? אני אגיד לך משהו, אני חושב שקופיקס א' הוביל מהפכה צרכנית ברמה של בין הלקוח לבין הקמעונאי. אני חושב שאנחנו לקחנו את זה צעד אחד קדימה, במהפכה בין הרשת לבין הקמעונאי עצמו. זאת אומרת, אנחנו מתכוונים לחיות במרווחים הרבה יותר נמוכים, ובעצם לתת לזכיינים שלנו להרוויח. מצד שני גם, אנחנו פועלים בשוק שהוא הרבה יותר, רמות מחירים הרבה יותר זולות, נמוכות בחברה הערבית. מה שמחייב אותנו לתת גם מענה. וואטן אמר לפני רגע, אם זה המגוון מותאם בעצם לאוכלוסייה, ומצד שני גם ברמות המחיר. אני חושב ששילבנו כאן כמה דברים ביחד, ולקחנו את זה צעד אחד קדימה גם ברמת הטייק-אווי. וכמה רווח אמור להיות לכם? זאת אומרת, בטח יש לכם תוכנית כלכלית. כמובן, יש תוכנית, יש רווח, אבל שוב, אנחנו לא יהיה מצב שיהיו 2 סניפים באותו רחוב. לא יהיה מצב שיהיו לנו 200 סניפים. אנחנו לא מחפשים מה היעד? כמה להתעשר. 30-40 סניפים מקסימום. זה יפה, אבל גם זה בא ממקום חברתי, כלכלי, להתחשב במצב הכלכלי של האנשים במדינה. אנחנו יודעים מה המצב של האנשים, ואנחנו מביאים להם את כל המותגים המובילים בחברה הערבית. יש מוצרים מאוד טעימים ברמה עולמית, שהרבה אנשים אין להם גישה והם לא מכירים. גם כנאפי יש. מה שעשינו, הצלחנו להכניס את זה לאריזה של טייק-אווי 100 גרם ב5 שקלים. בנצרת הסניף הראשון. בנצרת בכיכר שם למטה, נכון? ליד הכנסייה. נכון. בנצרת שאנחנו ממליצים את זה כל פעם. חודש הבא סכנין. ואחרי זה בכל הארץ גם. שיהיה בהצלחה. קהוואטי, שיהיה בהצלחה. תודה. תודה רבה.